הצוואר כואב, הכאב משתק, לא נותן לכם לישון בלילה. יש פתרון. הפתרון הוא נורא פשוט. השירים כאן, שירי הצוואר מקובצים, ובכמה תנועות תוכלו לפתור את הבעיה. הניחו את כף יד ימין על חזה שמאל, הניחו את כף יד שמאל על כף יד ימין, לחצו מטה, קחו אוויר, חטו את הראש ימינה, חטו אותו לאחור ומשכו אותו למעלה לספירה עד 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. איזו הקלה. חזרו על התרגיל 3 פעמים ביום, והכאב יחלש ותרגישו הרבה יותר טוב. שיהיה בהצלחה.